Jag har jobbat sen i bet elul ett hilo nummer 300. Jag har nått kamma dvarim al 300. Och kamma dvarim som tarik ledad. Shit gol 300 tarik nummer jag midot. Badai tarik lämnatam rak ahare shigiat man hattor. Rak ahare. Ilfnehen lämnen in mabrim jag midot ilfne hattor. זה רק שלא מועיל, רק שלא מועיל, גם מזיק. זה נותן תוצאה הפוכה. על זה אמרת יג מידות, אנחנו מורים רחמי השמיים, שירחם עלינו, יעשה איתנו חסד, יגדלנו גדולות טובות, אבל אם קוראים יג מידות בלילה לפני חצות, זה מעורר את כוחות התומעה, מגדרגים, מתנים, מלאכי רעים, ובאים ו... מגדרגים על ישראל וחד שלום, יש כל מיני תוצאות לא טובות. לכן האדם רואה איזה ציבור שמתחילים להגיד את הגמידו לפני חצות, יברח משם. למה? כי הם עושים לא כהוגן. אם יכול למנוע אותם, טוב. אם הוא עשירי, ואם יראה, לא יגידו, אז יצא, שלא יגידו. ו... אם לא, אז יכול להישאר, אבל לא יענה יג מידות. צריך להגיד להם, אל תגידו, לא שמי לא, טוב, יעדב אותם, אבל לא יענה יג מידות. תמיד אדם שהולך בית כנסת, הציבור עם יג מידות, צריך להגיד יג מידות. אבל כאן, שזה לבני חצות, לא יגיד יג מידות. אבל אם מתנים תליחות, בערך 5-6 דקות, 7-8 דקות לפני חצות. זה אין דבר, אם הקדמה של התלחות, בן אדם מערך הנרדם, ושבת יהודה בתואר הקבוצער, ומלך יושב על כזה רחמים, כל זה אפשר מר לבני חתות, אבל כשהגיע, אבל את הקטע של יג מידות, יעבור השם פנה ויקרא, את זה צריך לומר את זה רק אחרי שהגיע חתות. דבר אחד, זה גם צריך לתת עם לב, ששמה בצליחה של הקטע של שבט יהודה בתואר, שמה יש, אומרים, יד השם תקצר, צריך להגיד זה בלשון שאלה. לא אגיד לך, היד, בלשון נחותה, בלשון שאלה. למה? כי זה חתונום, כי היא אומרת, היד של צוניה של דרה תקצר. היד של נתן השם תקצר, חד שלום. לכן צריך להגיד בצורה, היד השם תקצר, כך תרגיל. עוד דבר, גם ביעבור השם פנה, ביקרא, השם, השם. צריך להגיד ביקרא, זה להפסיק, השם, השם. בין השם הראשון, השני, אתה להפסיק, השם, השם. אם לא, אז בשביל זה, יש בזה עונש, מי שאומר ביחד. דבר אחר, צריך להגיד את, כשאומרים ימלוך השם לעולם בעת, נאי ימלוך. צריך לשים לב, יפסיק בין יוד של נאי ליוד של ימלוך. נאי ימלוך. אגיד, נגיד, נאי ימלוך, אז זה מדליק אותם ביחד ועושה כמו מילה אחת. זה טעות. עוד דבר צריך להגיד, כשמות השם, אמונאי, אלוקים, טבקות, הכל זה מלרע, בראשו הנגינה זה ההברה הסופית. אבל יש אומרים אלוקים, זה טעות, אלוקים. יש אומרים טבקות, זה טעות. יש אומרים המונאי, זה טעות, דרים המונאי, טבקות, אלוקים. ועוד דבר צריך לשים לב, ש... ויחל משה, אתנו לחלות פניך. אתנו לחלות פניך, תן לי לשים לב, לבטא היטב, חטא, לחלות פניך. לא להגיד חתונו, לחלות חתונו שלום. חתונו לחלות, חתונו זה כפירה, חתונו, זה חירוב וגידוף, כלפי מעלה, מה זה לחלות?
לחלות פניך. וגם ענינו, אתה רגיד ענינו, לא להדגיש את הנון הראשונה, ענה, אם אומרים ככה, ממש מה? חתו שלום, תענה תוננו, תענה אויבינו, חתו שלום. אתה רגיד ענינו, ענינו פירושו, תשמע תבילתנו, תרבל תבילתנו. זה תרגיד עם לב, שלהגיד זה נכון, שאם נוקן חפתונום נותן תוצאה הפוכה לגמרי. ענה, ענה, תוננו חפתונום. לכן תרגיתם לב להגיד את זה כראוי ותתקבל ברצון המין של רצון. ועוד דבר צריך לשים לב, שאתה להגיד תליחות לאט לאט, לא למהר. ואם אומרים בניגון, אז זה לוקח זמן. מוכרחים להגיד שער תניחות במהירות, לא להגיד בניגון, בלי ניגון, באתר הניגון, להגיד זה לאט לאט, לבילה מילה, בלי ניגון, כדי שיספיקו להגיד כל התניחות לאט לאט, מילה מילה, ולא במהירות.